מושג. היום חברה שלי מעצבת לי סקין. יאללה. אילוש, תקשיב. אני מאוד משקיע בסקינים שלי ויש לי רעיון בראש. אוקיי, מצאתי את השיער. ואילוש, אנחנו חייבים לעשות צבע לסקין. נכון. הנה פה. והשיער הזה מכוער. זה סותר. אל תסתכלו בנים. בנים, לא להסתכל. למה אתה מסתכל? יש שם בחור שפשוט מסתכל. שמאלי לה. You are a creep. אני זוכר. פשוט תחרבן. מה קשור, אילוש? הנה. התבלבלתי במילה. אמרת פשוט תחרבן. לא, זה לא היה זה. רגע. חכה. זה היה בכלל גוף אחר. התחלה! הנה. אני צריך את הגוף הזה. ככה זה היה. זה לא יפה. אלי, אמרתי פשוט הרבה לא התכוונתי. התכוונתי פשוט תעשה מה שבא לך. זאת אומרת הרבה. אז יאללה, עכשיו תורי. תראה, מה אתה אומר? לא אהבת? אהבתי, אני עכשיו עושה את שלי. רגע, זה הסקין שלך. תראה, אני יכול להסכים. זה הסקין שהיה לי. אוקיי, זהו. דבר ראשון, לא זה סוטט. בנים, לא להסתכל. תתחיל מהפנים. או מהגוף. אני אתחיל מהגוף. מה זה הגוף הזה? אני משתמש או בו. אני תמיד משתמש בו, כי הוא כזה יפה. תראו את הגוף הזה. בואו תראו את הגוף הזה. אני אהיה כזה. Wait a minute. אתה לא משנה את השנים. אחר כך אני עושה לפי הסדר. בסדר? אני אתחיל מכובע. תעשה כובע, מה? למה כובע זה מראה שיער? לא משנה, פשוט תלך לשיער. תראה, זה ממש שווה. כן, פרצופים כאן. רגע, חכה, יש לי פרצוף טוב. דרסתי. שלום. זה אבא שלי. אהבת? אהבתי על זה. יצא לי תמיד עם הפוני, זה יצא לי בחור. אני רומי. נחכה. אז יאללה, החלטתי. אז יאללה. זה אקססוריז. זה אקססוריז. זה אקססוריז. אתה יודע, אתה יכול לעשות משהו ממש מגניב. גם את הזה של רומי, וגם את זה. ממש מגניב. רון? אני אוסיף עוד סטורי. נוסיף הגילים שלא רואים אותם בעצם. זה הגילים נוצריים, אילוש. זה כאילו צלב. הגילים האלה יפות. של צלב. עדיין הן יפות, זה לא אומר שהן מכוערות. זה כן. זה לא. זה אומר שתלוי. יש לי פרח. לא רואים את העיניים שהיא שמה, אבל פרח בפה. שנייה, בוא נראה את העיניים. לא רואים אותם. למה זה לא? בקיצור, לא רואים אותם, תביא לי. אתה בלילה ערום. סליחה, האהבה שלי לכלבים. זה ליטרלי עם סימן של שווייץ. למה I trust you to not take שווייץ. זה לא סימן של שווייץ, זה סימן של צלב. די עם הצלב הזה, יאלי. אבל אתה עם הצלב, לא אני. כאילו שאתה סתם מוסיף דברים שאתה לא באמת יודע מה. נראה לי הספיק. כן, נראה לי מספיק אקססוריז. עכשיו משהו מאחורי. יאללה, מסובבים אותי. חכה, תן לי שנייה תראו את להסתכל. הטוסיק שלי. תראו את הטוסיק שלי. אתם לא כיף שלי ארוך מדי. אני ארוך. יש מלא דברים באקססוריז פשוט. זה לא אקססורי, זה משהו מאחור. זה כמו אקססוריז כזה, רק של
backpack. הנה. הנה הסקין המזר הזה. יאללה, מה אתם blank אומרים? scare. כתבו בתגובות מה אתם אומרים. אני... 9 לילות. נכון. אחרי זה נשחק גם איתכם 99 לילות. ביאללה. טוב, יאללה, תחפש מה שאתה רוצה. Checks on compare. You to be my face. בקיצור, עברתי לאחד הבא. או. מה זה אז? אתה רוחב. אילוש, תבחר כבר בגדים. בא לי את זה. בא לי להוסיף את זה. סתם. אילוש, תבחר כבר. או, רגע, בגדים. יש כאן אייטם ממש יפה. זה לא בגדים. רמן. זה הרמן שאכלנו היום. נכון, אנחנו אחרי זה נעלה לכם סרטון כי אנחנו צריכים לערוך אותו. זה הזה של הילד, של הדינו. נכון, דינו ולא אוהב את זה. קייד. מתוק. רגע, תנסה את זה. כן, הפשדה. אומייגה, זה יפה. קנדה סלרה. מוקנטה. בואו נשים גופייה. לא. זה דווקא מתאים לסקין. זה כזה. אני כזה עם פרצוף חמוד זה כזה. זה יפה. זה מתאים. גם בצימה. וג'ינס. לא, זה ממש לא. למה הם כולם מגיעים עד הפופיק? כי ככה זה אילוש. שמתי לי פופיק מעל גיל 18. זה אמור לעשות לי בפופיק. טוב, יאללה, זה נורמלי. זה לא, רגע, להראות לך מה יותר נורמלי. זה באמת מתאים. נכון. וגם... לא, מה אתה עשית? לא, רגע, היינו בזה, נכון? נכון. לא, זה של החולצות, אנחנו היינו בזה של המכנס. אז במכנסיים? זה קצר מדי! זה טוב. וזה? זה סבבה. יופי. רק צריך חולצה שיורו את המכנס. לא, לא. לא. נאה. עשית ילד, ירום בצלדה. אתה לא ערום. יופי, זה טוב. לא. זה טוב, זה טוב. זה. תן להחליף לי בדגים, יאי! אבל זה מהמם ככה. נכון, זה מעניין, זה טוב, סליחה. אני אוסיף לי רמן על הראש. היה פה כובע של רמן. יש אוזניות. מה אתם אומרים על המאזניות האלה? תכתבו בתגובות ושימו לייק ועוקב! לייק ועוקב. בואו נשמיע לכם את הסאונד הזה. מה אתם אומרים על האוזניות האלה? לייק ועוקב. הכי אהבתי את האוזניות האלה ושמתי אוזניות על אוזניות! הנה, אני אשמיע לכם. איזה ברנות מקבל מישהו ואל תשכח לשים לייק ועוקב. הנה, הלייק ועוקב. הם שימו לייק ועוקב! טוב, בקיצור אני לא מוצאת. פירי. האנטיקס ואוזניות. בואו נראה, אולי יש פה משהו טוב. You need to write. למה יש אנטישמי? פי חמוד. נכון, זה נראה. יאללה, נראה לי סיימת. לא, אני מוסיף חיה. רגע, תראו את זה! רגע. תראו את זה! רגע, אני מורידה את זה. אילוש, יש לי רעיון. אתה יכול גם לכון מה שכתוב בצד. נכון. אז כאן כתוב Did someone say 6, 7? היי. רגע, כאן כתוב I am... טוב, בקיצור לא אכפת לי. I love my... רגע, מה כתוב כאן עם הכלב? פינו... זה משהו בספרדית. está muy saída que... איזה מתוק זה. זה מתאים לך. אילוש, רגע, מה כתוב כאן? לא אכפת לי! אני אכבוד. לא אכפת לך, אתה סתם בא לך. I love just... פרפרים! אתה רוצה את זה? לבנים! אני חושבת שזה יפה, אתה יודע. נכון. אז יאללה. יאללה, יש לי סקינים יותר מדי.
לא. נו. פרי. האף שלי מגרד. עכשיו בוא נכתוב. זהו, מישהו- עכשיו תראה. עכשיו אתה יכול לשים את זה. כן. אתה יכול לשים את זה. אני לא כל כך אהבתי את הפנים. ואתה יכול לשים את זה. אז יאללה. אז רגע, אני עושה. מה זה לזה? אילוש, אתה יכול להעביר לאנגלית, פליז? כן. לא יכולתי נכון. זה אומר לי רוצים. למה? לא יודע.